כשאני רוצה לעבוד עם קלוד או צ'אט ג'י-פי-טי בעברית, ובדפדפן אני מתחיל לכתוב, הטקסט מתחיל משמאל לימין. בואו תראו איך אני עושה לכם בדפדפן כפתור קטן, שאתם כותבים מימין לשמאל, וזה מקל את כל העבודה. מתחילים. טוב, בואו נראה. במקרה הזה אני מראה שאני באתר גוגל, תראו מה אני רושם, תראו איך אני מייצר שהטקסט עובר מימין לשמאל. אני עושה כפתור ימיני, יוצר. בוקמרק חדש, פייבוריט, בסדר, נקרא לזה RTL, נעשה דן, אני אעשה, אלך אליו, אעשה אדיט, ואני אערוך את הסימניה שעשיתי. במקום הכתובת של google.com, אני אקח את הסקריפט הזה, כמו שאתם רואים, יעתיק את כולו, סמן אותו ויעתיק, ידביק אותו, במקום ה-URL, במקום הכתובת, תראו, יעשה save, נלחץ על save, ותראו מה קורה כשאני לוחץ. לחצתי, הכל עבר מימין לשמאל. עוד פעם אתם רואים, לוחצה, לוחץ, ימין לשמאל. בואו נלך לצ'אט GPT, גם הצ'אט GPT שימו לב, הכל בצד שמאל, אני כותב, במקרה הזה זה נכתב מימין, ואם וכשאני אלחץ על ה-RTL, right to left, כל החלק מצד שמאל עבר לימין. בוא נלך לאתר Perplexity, זה גם כן איזה מודל שפה. אותו דבר. RTL עובד. בוא נלך לאתר Cloud, אותו דבר. RTL עובד. כל מימין לשמאל. מקווה שעזרתי, תהנו.